שלום לכם, צופים ומאזינים יקרים. אנחנו ממשיכים בנושא של OCD, פרק השני. אני רוצה עכשיו להיכנס לכל המהות הזו של ה-OCD. למה זה קורה? למה זה נתקע בראש? למה אנשים נתקע להם מחשבות? למה אנשים עושים פעילויות כפייתיות? המקום הזה ייתן לנו את הכיוון, איך אפשר גם לצאת מזה. כמו שאמרתי, סוף הפרק הקודם. CBT, זה הכיוון. זה מה שאני גם הולך לדבר כרגע. אני אכניס אלמנט אולי מסוים מתוך העולם של ACT, ACT. יחד עם זאת, הכל פה מבוסס CBT. זו התשובה, לא OCD. חשוב לדעת. אז מה קורה שם ב-OCD? אם תשימו לב, כל אדם שסובל מ-OCD, אנחנו מדברים על מעגל קסמים מטורף שיש לנו. יש איזשהו טריגר שמעורר מחשבה. למשל, בואו ניקח לדוגמה, דווקא אני בכוונה לוקח את הדוגמה הפחות יפה, בואו נקרא לזה. כי אנשים שעובר להם המחשבות האלה, אומרים לעצמם, מה קורה איתי? או יותר, אז אני, כן, דווקא את זה אני רוצה להנגיש, דווקא את זה אני רוצה, אפילו שהיא פחות יפה, פחות נעימה, דווקא את זה אני רוצה להנגיש. טריגר. בן אדם שהולך ברחוב, ובואו, תשמעו, גבר, הכל בסדר איתו, ופתאום הוא רואה גבר אחר. הוא אומר לעצמו, אימא'לה, אני מרגיש משהו אליו? וואו, אוקיי. עכשיו מאוד מפחידה מבחינתו. כי מבחינתו הכל בסדר איתו. מה קרה פתאום? מה אני פתאום חושב מחשבה כזאת? הוא מתחיל לבדוק מה אני מרגיש מבחינה רגשית. האם אני מרגיש ככה? לא מרגיש ככה. מתחיל לשאול את עצמו כל מיני שאלות כאלה. וזה מתסבך. וזה מפחיד. ומלחיץ. וברמה כזו שהוא לפעמים יכול לבצע כל מיני פעולות כדי לוודא שהכל בסדר איתו. שבאמת הכל בסדר. זו דוגמה למשל של טריגר, שבעקבותיו, תשימו לב, האירוע הזה שאני תיארתי, הוא בעצם, אנחנו יכולים לנתח אותו. היה טריגר מבחינתו, אוקיי? שהוא ראה מישהו. היה בעקבות זה מחשבה שהתעוררה לו בראש. מחשבה אוטומטית. אין לו שליטה על זה בכלל, אבל הוא לא שם לב. המחשבה אומרת לו, אולי אתה מרגיש משהו? בעקבות זה, הוא מרגיש לחץ. בעקבות הלחץ, מה הוא מנסה לעשות? להרגיע. איך הוא מנסה להרגיע? לא, זה לא באמת, מה פתאום, אתמול הרי היה ככה, וזה ככה, וזה, כל מיני, אוקיי? אתם יכולים להבין לבד כבר לאיפה זה הולך? הרגעה. מה קורה בעקבות ההרגעה? האם הוא נרגע? מה פתאום? זה מתגבר. אז או שזה ממש, הוא מרגיש שזה מתגבר, או שאפילו הוא לא שם לב שזה מתגבר, אבל זה לפחות משתמר. זאת אומרת, אחרי שהוא מנסה להרגיע את עצמו, הוא עדיין עובר לו מחשבה בראש, אבל אולי זה אמיתי. למשל, סתם אני זורק, כן? זאת אומרת, עובר לו עוד איזו מחשבה ששוב מלחיצה אותו. בעקבות זה הוא מרגיש לחץ. בעקבות זה מה הוא עושה, כמו שאמרנו, הרגעה. בעקבות זה מה? מחשבה. בעקבות זה, לחץ, הרגעה. מחשבה. לחץ, הרגעה, מחשבה, לחץ, הרגעה, ויכול להתהלך עם המהלך הזה יום שלם וימים שלמים, וזה העולם של OCD בכל צורה שלא תהיה. זה יכול להיות גם כן, אם אני נגעתי במשהו מזוהם, אוקיי? מחשבה. הטריגר הוא למשל, שפתחתי את הדלת במקום שאני לא מכיר, או מקום שמישהו נגע, לפני כן משהו, לא יודע מה, זה טריגר. מחשבה, אימא'לה, אולי יש פה חיידק על הידית. אוקיי. הרגשה, לחץ. התגובה שלו לאחר מכן, הרגעה. מה קורה אחרי הרגעה? שוב, מחשבה. לחץ, הרגעה. אתם יכולים להחליף את הלחץ לפעמים בפחד, בגועל, אוקיי? למשל אדם שאצלו חשוב הלכלוך, האובססיה שלו היא סביב לכלוך, אז שם זה יהיה נושא של גועל, לא נושא של דווקא של לחץ, אוקיי? אבל רגש שלילי מאוד מאוד משמעותי. תשימו לב, יש פה מעגל ברור. תסתכלו על המעגל הזה. אם אנחנו עכשיו רוצים לפתור את הבעיה, מה אנחנו צריכים לעשות? שאלה פשוטה. לפרק את המעגל. טוב, איך מפרקים את המעגל? בואו נחפש את נקודות התורפה. איפה
יש לנו שליטה. איפה הם אזורי השליטה שלנו? וואו, זו שאלה קשה. על הטריגר יש לנו שליטה? לא. על המחשבה האוטומטית יש לנו שליטה? לא. על מה כן יש לנו שליטה? יש לנו שליטה ברמה מסוימת, בצורה עקיפה, שאני אסביר בהמשך איך. בצורה מסוימת, ברמה מסוימת, יש לנו שליטה על ההרגשה. אנחנו יכולים לשלוט על רמת ההרגשה, ברמה מסוימת, גם אני מסייג את זה, זה בכלל לא לגמרי נכון, אבל יש פה משהו, אני אסביר את זה בהמשך. ועוד מקום שאנחנו יכולים לשלוט, על ההרגעה. אנחנו יכולים לא להרגיע. זה קשה, זה מטורף. לא תצליחו באמת בפעם הראשונה, לא בהכל, אבל בצורה הדרגתית, יש לנו שליטה. אם אנחנו מצליחים לפגוע במעגל במקומות הללו, זה לא יסתובב, זה לא יתקיים. האם זה יקרה ברגע? מה פתאום? המוח שלנו רגיל לזה. אבל לאט לאט במהלך הזמן זה ילך ויפחת, ילך ויפחת. יש פה עוד איזה אזור שליטה, תתפלאו. על המחשבה האוטומטית אפשר לשלוט בעקיפין. אי אפשר לשלוט על מחשבה. על מחשבה אוטומטית אי אפשר לשלוט. ככל שתנסו לשלוט יותר, כך המחשבה תתגבר. אבל כן, יש דרך להתנהל מול המחשבה. אני אסביר את זה בהמשך. אני קודם כל רוצה שנבין את התבנית. זו התבנית. עכשיו, אנחנו יכולים לראות, וצריך לפתוח את הדברים, את נקודות השליטה שלנו, את אזורי השליטה. כדי שנבין את זה, ואני רוצה להתחיל מאזור השליטה על המחשבות, שבאמת אין שליטה על המחשבות, כמו שהדגשתי, אבל אנחנו יכולים בצורה עקיפה, לטווח יותר ארוך, להשפיע על הופעת המחשבות, שהם יהיו בצורה כזו או אחרת. אני רוצה, כדי שנבין את זה, להסביר את אפקט, שימו לב, אפקט הדוב הלבן. למה אני קורא אפקט הדוב הלבן? אם אני אבקש מכם, שמעו אנשים יקרים. אני רוצה עכשיו שבמשך 2 דקות אתם לא חושבים על דוב לבן. אוקיי? אחי, 2 דקות. אתה לא חושב על דוב לבן, כזה, ככה, כן, אני אתאר את זה בצורה הכי חיה. אתה לא חושב על דוב לבן. תצליח? 99% מהצופים והמאזינים כרגע אומרים שלא. אני יודע. אני יודע שזה גם 99% ולא 1%. אני מאתגר את האחוז הנוסף, בוא תנסה. כן, דוב לבן כזה, לא לחשוב, דוב לא אבל בסדר? לא לחשוב על דוב לבן 2 דקות. בוא נראה אותך. 2 דקות. בפרט, אם אחרי 2 דקות אני אשאל אותך על מה לא חשבת במשך 2 דקות, אתה תגיד לי על דוב לבן, אז אתה כן חשבת על דוב לבן. אתה חשבת על לא לחשוב על דוב לבן. אוקיי? ואם אני אבקש גם הפוך, בוא במשך 2 דקות תחשוב רק על דוב לבן. שום דבר אחר בעולם, רק על דוב לבן אתה רואה מול העיניים 2 דקות. אין מצב. הדבר הזה זה ניסוי שנעשה בווריאציות שונות, והוא ניסה ונבדק, אין אנשים שיכולים לעמוד בזה, גם אנשים שטענו שהם הצליחו לעמוד בזה. לאחר 2 דקות הם לא הפסיקו לחשוב על דוב לבן יותר מכל אחד אחר שלכאורה לא עמד בזה. זאת אומרת, אין לאדם יכולת לשלוט על המחשבה האוטומטית שלו, ימות העולם, אין לך אפשרות להסיח את הדעת. אין לך אפשרות לנסות להעיף את זה. וזו טעות שאנשים עושים, אנשים עם OCD, זה טעות, ברוב שהמחשבה כל כך מלחיצה אותם, מפחידה אותם, הם מנסים להרגיע. אחד מהדרכים זה הסחת דעת. אחד, דרך נוספת, לנסות לזרוק את המחשבה. לנסות לצרוק על המחשבה. פעם הייתה שיטה, היום אני מקווה שלא אומרים אותה יותר מדי, שיטה של, עולה לך מחשבה, אתה רוצה ללמוד, לא לחשוב אותה, אז תצוות את עצמך חזק. מאוד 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 מאוד. כדי לא לחשוב עליה, או שיטת הגומייה, כן? תמתח את הגומייה, שים לך גומייה ליד, תמתח אותה ופאק, תחזיק אותה חזק כדי שלא תחשוב יותר על המחשבה. זה מדהים, אבל הייתה גישה כזו. ולא, אל תנסו את הדבר הזה. לא טוב. אנחנו הולכים פה בעיקרון הרבה יותר קיצוני. אנחנו נבין בהמשך גם למה. הדבר הנכון הוא פשוט לא להרגיע.
אל תנסו להרגיע. לא יעבוד. מסבך את העניינים. למה? אפקט הדוב הלבן. ככל שתנסה להרגיע יותר, כך זה יפריע יותר, יציק יותר, יופיע יותר. משוואה מאוד מאוד פשוטה, קחו את זה בצורה החלטית. לחץ סביב מחשבה, פחד, גועל, לא משנה. כל רגע שלילי חזק סביב מחשבה, ינכיח את המחשבה יותר. לחץ, פחד, רתיעה, גועל, שווה מחשבה. רק ברגע שנצליח להשפיע על ההרגשה, אנחנו נצליח להשפיע על המחשבה. שימו לב, זה בצורה עקיפה. גם להשפיע על ההרגשה זה בצורה עקיפה. וואו, איך עושים את זה? איזה סוד. יש לנו כמה דרכים. חשוב להבין שמאחורי ה-OCD, מאחורי ההפרעה הזו, יש אמונות, יש תפיסות עולם. הזכרתי תפיסת עולם אחת, למשל, שאומרת, אני יכול לשלוט על המחשבות שלי. גם אם אתה מבין שאתה לא יכול לשלוט על המחשבות שלך, אבל תשים לב שההתנהגות שלך מראה משהו אחר. אתה מנסה להעיף את המחשבות, אתה מנסה להסיח דעת, אתה מנסה להרגיע בדרך כזו או אחרת, וזה מראה שברמה מסוימת אתה כן מאמין שאפשר לשלוט על המחשבה. לא רק שאתה מאמין שאפשר, אתה מאמין שצריך. שימו לב, כל אדם שסובל מ-OCD, גם אם הוא יאמר, כן, טוב, אז אני מבין, אי אפשר לשלוט על המחשבה. בסדר, אבל אתה כן מנסה. זה חמקמק. זו אמונה אחת, זו תפיסה אחת. ברמה מסוימת, נכון, אולי אתה יודע ברמת השכל, וזה חשוב מאוד לדעת את זה באמת, שאי אפשר לשלוט על המחשבות. אי אפשר להעיף מחשבות. זה באמת חשוב לדעת את הדבר הזה, וזה בסיס שאנחנו נתבסס עליו באמת. אבל אני כן רוצה להנגיש שיש פה עדיין עוד משהו שצריך לעבוד עליו. אוקיי? זה דבר אחד. הדבר הנוסף, וזה בעיקר הסיבה, מדוע אנשים מסוימים חווים OCD, כמו שסיימתי בפרק הקודם, ושאלתי את השאלה, מדוע אנשים מסוימים יש להם OCD ואנשים אחרים לא? הרי לכולם יש מדי פעם מחשבות מגעילות, מפחידות, הזויות, לכולם. ומי שאומר לכם שזה לא נכון, הוא פשוט לא שם לב. מראש שזה אף לא בראש. למה אצלו זה אף בראש ואצלי לא? זו שאלה שאדם צריך לשאול את עצמו, אדם שסובל מ-OCD. זו שאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. מה הגורם לאנשים מסוימים שיתקע להם המחשבה שיסבלו מ-OCD ואנשים אחרים, שברוך השם, 98% מהאוכלוסייה, לפחות מבחינה סטטיסטית, אני קצת כופר בסטטיסטיקה הזו, אבל אני כן חייב להתיישר לפי הסטטיסטיקה, לפי המספרים, 98% מהאוכלוסייה לא סובלים מזה. מדוע? שמתם לב שמה שתוקע את המחשבה, אמרנו, זה הלחץ והפחד מהמחשבה. מהופעת המחשבה. הרבה פעמים הלחץ והפחד הוא מהתוכן של המחשבה, והרבה פעמים הוא מהופעת המחשבה. הרבה פעמים הוא משתהן. כשאנחנו נבדוק לעומק, לפעמים אנחנו נצליח להגיע למצב שלו. אני מבין שהתוכן הוא לא רלוונטי, אבל די שיעזוב אותי. אוקיי? אבל זה עיקר העניין. הפחד והלחץ, או הגועל, או לא משנה מה, מהמחשבה, מבוסס על תפיסת עולם, מבוסס על אמונה. יש לנו, עד כדי כך, רשימת אמונות. זה הכל בדוק, מחקרית, עובדתית, אני רואה את זה בשטח. כל אדם עם OCD, אני די יכול לנחש מראש ולפגוע בתפיסת עולם שלו הרלוונטית, וזה לא חוכמה גדולה. זה פשוט. זה אחד ועוד אחד. מתמטיקה. וחשוב להבין, ואני מדגיש את זה, עד כמה זה פשוט, כדי להבין עד כמה יש פה דברים לא, אין שום פגם, הכל בסדר. פשוט יש פה תפיסות עולם שמייצרות. OCD, נגמר הסיפור, נשנה תפיסות עולם. השתנו. תשתנה רמת ה-OCD. אני רוצה לסיים את הפרק, ואני רוצה לזרוק לכם אמונה אחת, אנחנו נמשיך את זה בפרק הבא, את שאר האמונות, שאר התפיסות. אני אתחיל מהאמונה השכיחה יותר, שאני מניח שרוב מוחלט מהאנשים שסובלים מ-OCD,
יש להם את התפיסה הזו, והיא בסיסית בחשיבותה, ברמת ההשפעה שלה על ההרגשה השלילית שמנציחה את המחשבה, שבעצם מנציחה את המעגל קסמים שעליו דיברנו. זה המצב של חוסר סובלנות לאי ודאות. אני צריך לדעת ב100%. שימו לב, איך זה עובד ה-OCD? המחשבות האלה עובדות בצורה של, היה כך וכך, אוקיי? אז, אבל אולי זה כן יקרה. לא יהיה לך זיהום, לא, הכל בסדר. לא, הכל בסדר איתך, אתה לא נמשך למשהו אחר. לא, הכל בסדר, אתה יודע. אבל אולי כן. הרי יכול להיות שאם הלכתי כך וכך, אז היה כך וכך, אבל אולי כן. יש תמיד את אבל אולי. ובמיליון ואחת וריאציות, והמוח שלנו הוא מטורף, הוא יצירתי. ותמיד יגיע האבל אולי הזה. והאבל אולי הזה הוא אחראי להרגשה של הלחץ. האמונה שמאחורי זה היא מייצרת את הפרשנות הזו שאומרת שאולי את המחשבה שאחראית על ההרגשה שמתחיל לגלגל את המעגל. את מעגל קסמים שעליו אנחנו דיברנו. אז אם אנחנו נדע למשל לטפל באמונה הזו, לשנות אותה, כנראה אנחנו נשפיע על המעגל ברמה מסוימת לפחות. יש לנו עוד מספר אמונות שבעזרת השם בפרק הבא אנחנו נדבר עליהם. אני כן רוצה בין פרק לפרק תחשבו על הדברים, תבחנו את הדברים, חפשו את זה אצלכם, נסו לזהות את הדברים, וכבר אני אתן לכם משימה. להימנע מהרגעה. וואו, זה קשה. ככל שתצליחו. בהמשך אנחנו ניתן כלים יותר לדבר הזה. שיהיה לכם הרבה הצלחה, ואני מזכיר. יש לי קבוצת וואטסאפ. אני אשמח שתצטרפו לקבוצה. אנחנו מביאים שם הרבה דברים חשובים, בעניינים של נפש, בעניינים של זוגיות, אם זה סרטונים, אם זה תכנים אחרים. הכל תכנים שלי. אני אשמח שתצטרפו. פשוט תשלחו את המילה צרף ל-055-556-3830. שוב, 055-556-3830. אני אשמח שתצטרפו לקבוצה שלי. שיהיה לכם הרבה טוב, ושתפו גם את הדברים הללו עם אחרים. זה יכול לעזור להרבה אנשים. הרבה הצלחה והרבה טוב.